אנחנו בתפילה אומרים כל פעם, התגדל והתקדש שמי רבה. מאיפה אומרים את זה? זה מפסוק שכתוב בספר יחזקאל, והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני הגויים רבים וידעו כי אני אדוני. זה נאמר במות המשיח, כשעם ישראל יזכה באמת לנצח את אויביו, מה שאנחנו כבר רואים בימינו. אבל המשך הפסוק זה, בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל. מה הכוונה? מברכים וזה לא קורה? אולי הפירוש הוא שזה קורה בכל דור ודור. בכל דור ודור. זאת אומרת, הגדילה וההתקדשות של העולם, זה כל הזמן קורה. כל הזמן יש קידוש השם עוד יותר, והתחזקות עוד יותר, ובניין ירושלים עוד יותר, וכל פעם שבונים את ירושלים עוד יותר, יותר מתקדש שם השם בעולם, ויותר שעם ישראל מנצח את אויביו, יותר שם השם מתקדש לעולם, ויותר שיהודים עולים לארץ, ויותר שארץ נתנה יבולה, אז ולכן אלוהים אלוהינו, ויראו אותו, זאת אומרת, זה כל הזמן קורה. זה לא רק יקרה אז בעתיד, אלא כבר עכשיו, אנחנו מיום ליום, משנה לשנה, בשרו מיום ליום ישועתו. לכן אנחנו אומרים בחייכון וביומיכון ובחיי דכל בית ישראל. זה קורה כל הזמן, וצריך לשים לב. ולכן אנחנו בתפילה אומרים קדיש כמה פעמים. כי ההתגדלות וההתקדשות שאמרנו בקורבנות, זה אחת, אבל כשהגעת ליוצר זה עוד יותר. וכן על זה הדרך, כל שלב בתפילה אתה יותר מתגדל ומתקדש שמוף לקדוש ברוך הוא בעולם, ולכן אתה חוזר על הקדיש ואומר אותו פעם נוספת, ככה מסבירים החכמים. יהי רצון שנזכה לקדש שם שמיים ברבים, מסוף העולם ועד סופו. יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, מזרח שם השם בבואו, ועולל שם השם, אמן ואמן.